חזרה אחת למבנה וזהו. אל תגידו לי, אל תהי, אל תהי כזאת, אל תהי כמו שאת, זה לא טוב לנו, זה לא נוח. אתה בדרך האחרונה. תגיד, את קולטת שהמופע הגיע, זה מוזר לי לאללה. נורא מוזר. לא, אני לא קולטת. חצי שנה אמרנו עוד שנייה, זה... נכון, ואני עדיין בהרגשה שזה עוד חצי שנה. ולפני חצי שנה אני זוכרת אתכם, היא אומרת, יש לנו עוד מלא זמן, בואו נעשה מוזיקה. נכון. פתאום הגיע עוד שלושה שבועות ומוזיקה אין. שסוף נחלת כולם, נכון כך אומרים, אני מתפלאה על איך שהסכמת לקונספט של הערב. זהו, זה הפוך על הפוך. במקום כל הזמן להתחבא ולהצניע את זה, זה ההפך, כאילו, הנה, אנחנו לוקחים לך את זה בפנים. מתי המצאת את השיר הזה? עכשיו. אז תכתוב אותו אולי. איפה לזכור אותו? זאת חיתנה, הגיטרה שלי. תכירו. הגיטרות שלי אני בוחרת להם שמות כל הזמן. אחת אלמה, אחת סול, וזאת חיתנה, היא הכי חדשה. אולי ידיד, חבר או מכר, ייתנו לי חיבוק נאמן. תודה. אני בדרך כלל הולכת עמכם בראש שלו, כאילו... נכון, אולי נתתי את התשובה עכשיו. אני חושבת... כשמדובר בחמי, את הרבה יותר פתוחה. תשמעי, הוא... הוא יודע לדבר לליבי. השיר הזה קודם כל הוא נורא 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 יפה. חסר לי, תיתן לי עוד פזמון. את יודעת שהייתי בלהקה צבאית? כן. תחום שם הבנתי כאילו שאני כנראה לא מתאימה, אני רגישה מדי. לקח לי המון זמן להבשיל לזה. גם בתוך הקונספט של אנוש, את לדעתי מחפשת את מקומך. העבודה עם חמי היא הרבה יותר... היא מכוונת עבודה, למרות שאנחנו מדברים הרבה, ואני חושבת שיש לזה מקום. איזה ערך גם. בטח. כל הכבוד. לכישרון נחווה אל הכלים. אני יוציא לאלבום יום אחד. לא יודעת מתי, אבל קודם לי. גדול. אל תוותר. עליי אל תוותר. אל תישבר. אל תישבר, לעולם לא אבגוד באהבתך. פה הביתה נלך. מן האפלה אשא קולי מאין יבוא עזרי, אלייך אהובתי.